שנראה לכם עכשיו זה חלק מסגמנט שנעשה באולפן טלוויזיה של פינלייט לוס אנג'לס, ובסגמנט הזה מופיעים, כלומר פרופסור ריף סרליק, מדברים על הקודים בתורה, ויש חלק מעניין של דן גורדון, שבמילואים סרן בצבא, קצין, וכותב מחזות לברודווי בארצות הברית, מאוד מחזיק מהקודים בתורה, כשהוא יספר פה באנגלית, אבל אנחנו נראה את זה, נזהיר באנגלית, בעברית מה רואים פה, והסגמנט מאוד פופולרי על הקודים בתורה. אם כן, זה מה שהוא מספר, מאוד מעניין, וחבל שמי שיודע אנגלית כדאי שיראה סגמנט גלייזרסון ביוטיוב, אבל בעברית, וואי, לא שלא מדברים באנגלית, אז כדאי מאוד לראות ולשמוע מה שהוא אומר, נגיד זה כמובן בעברית, את הדברים שהוא אומר. אם כן, מה שהוא אומר זה לגבי למצוא קודים בתורה. הנה הוא מראה דוגמה שלא תמצא בשום מקום, כמובן זה מה שהרצח של הזוג המפורסם בחב"ד. אני אומר פה, רואים בפירוש של כל הפרטים, בדיוק פרטים על פרטים, וזה המיקום שהכדור, קליה קלה, בדיוק פסוק בתורה, שמדבר על ה... מיטה של בני אהרון, פשוט לא יאומן. הוא אומר שזה דבר שכמובן, קפטן בצבא, קצין אומר, לא יאומן מה שהוא ראה ונוכח הדעת, שמה שמצאו על השם שלו, דניאל, המחזאי, התאריך שנולד, 15 באייר, אומר דברים כאלה, פשוט הוא לא האמין. וראה מה זה באמת קודים בתורה, כל הדברים פועלים, פורסמים בזה, וזה פרופסור הרליק שאומר כמובן שהקודים בתורה מאוד משמעותיים, ואחרים שראו בזה, וגם הוא סנדר שהוא חוקר פיזיקאי, גם אומר, מדבר, אומר שהתורה, מה נמצא בתורה זה דברים שלא נמצאים בשום דבר אחר, מבחינה מדעית, שבודקים את זה, רואים את זה. דברים נוספים, תכף נראה מה שהוא מביא שם, זה בעצם על ידי כל הרעיון הזה, זה רעיון של מרזולי. אז הוא אומר, הנה פה יש בתורה, בדילוג לא יאומן, על התאומים, כן? שהם, ושכבר לפני זה מצוי, פועל מהם 3,000 איש לפני שזה, טבלה ש... מצאנו עם פרופסור ריפס, גם פרטים שאנחנו מצאנו ביחד, טבלה מעניינת, אחד למיליון, וזה מה שהמראיין ממשיך ושואל שאלות מעניינות, רוצה לדעת עוד על הקודים בתורה של באנגלית, והפרופסור אומר לו שהדברים האלה מאוד משמעותיים סטטיסטית, זה פרופסור הרליק, באוניברסיטת ניו יורק, ברוך השם חזר בשובה, עשינו איתו הרבה ספרים, אחד מהגדולים במדע, היה המפקח של נאסא, והוא אומר, דברים, רעידת אדמה, כן, משבר אטומי, מי שידוע מה שהיה, הוא מצא איזה טבלה מדהימה, ועכשיו הוא שואל אותנו כמה שאלות כמובן, ודברים מעניינים, שמיד נראה, כן, יכול להיות מה שמופיע פה, זה מאוד מעניין על קדאפי, ומדען מאוד מעניין, מסביר על הדברים האלה, וכל הדברים המעניינים, ונראה מיד ברעיון שעשה, פינלייט, זה המקום, שאל שם על נפילים, כן, גם התורה אומר שהנפילים לאלוקים, ידוע, דברים מפורסמים על בני הנפילים, בכל זאת המעניין ביותר שרעיון שהוא שואל אותנו עכשיו ברעיון הזה על הקודים בתורה, על האפוד ועל מספר האותיות במגילה. ושואל, זה השאלה שואל, ידוע שהקודים בתורה דברים מעניינים. אם זה גם קשור לאפוד,
שלא ידוע שהאפוד היה בו את ההורים ותומים, כמובן שהכהן הגדול, שהיו שאלות של הכהן גדול, באותיות שהעירו על האפוד, ידע הכהן מה התשובה, והוא לפרסם דברים ידועים, והוא שואל אם העניין הזה של הקודם בתורה הוא גם אותו יסוד, שגם פה אותיות מלמדות, וענינו לו משהו מאוד מעניין, שרואים בטבלת קודם שעשינו עם ריצ'רד שור בפינלייט, משהו מאוד משמעותי, וראינו דמיון לא יאומן, שהאפוד והדברים, כל טבלה מעניינת, שבאמת מראה את זה, נראה מיד מאוד מעניין, והטבלה שתראו מיד היא מאוד משמעותית לגבי הנושא הזה של הקודם בתורה. כל זה משהו הוא רצה עוד לדעת זה גם לגבי האורים בתומים, זה מה שהופיע פה, תורה קודם בתורה, ולא יומן, פגישה הכי טובה עם האפוד, קוראים תורה קוד תורה, ואפוד על יד זה, ופשוט זה ברור שהפגישה הכי טובה, ויחד עם זה אפילו מופיע פה דורון, ידוע שהוא עשה את ה... יחד עם פרופסור ריפס, עשו את הקודם, ומעשה השנה שזה התחיל, 1906, אז דורון ויסטינג ופרופסור ריפס ביחד, מפורסם ידוע. בכל זאת, זה מה שמופיע פה, כן, קוד התורה, ייראה לעולם, ואפוד בפינלנד, זאת היא החברה, שפרסמה את הדוקיומנטרי, מאוד מעניין, דילוק קטן ביותר, זה מאוד משמעותי. וממש מלמד שבאמת יש דמיון בין האפוד, שאותיות העירו את התשובה, והקודם בתורה, ככה שמאוד מעניין שיש באמת קשר. יחד עם זה, הוא שאל שאלה מעניינת, תופעה שמאוד מפורסמת, ונראה אחר כך את הנושא, מה שמאוד מפורסם, כל מה שכאן אנחנו מסבירים לו מה זה ההורים התומים ואיך האותיות העירו את התשובה באותיות לשון הקודש ידוע, וזה בעצם תופעה בדיוק כמו הקודם בתורה שמעירים את התשובה. עכשיו הוא שואל פה שאלה מעניינת על המגילת אסתר, ידוע מפורסם הממצא של רב וייסמנדל, שמספר שמגילת אסתר מופיעה בדילוג של מספר האותיות במגילת אסתר, 12,111. נסביר את זה ונראה את זה, מאוד מעניין, זה מגילת אסתר, ופה הוא מראה, כלומר מסביר, מבקש הסבר, להראות לו על 12,111. אותיות במגילת אסתר, והדילוג של מגילת אסתר מופיע בדיוק באותו דילוג. אז תסתכלו ותראו משהו מעניין, ממש אני מראה לו את זה, איך זה נמצא בטבלה. אם כן, אתם רואים פה מגילה, זה דורון, זה רב וייסמנדל, כן? מגילת אסתר, מגילת מופיע בדילוג של 12,111 עם אסתר. מה מחפשים את הפגישה הכי טובה? מגילת אסתר, וזה המקום היחיד שזה מופיע. כן, מגילת, בדיוק מספר אותיות, 12,111. כתבתי הרבה מה המספר הזה, 12,111, 1,1,1, זה המילוי של א',